שלום ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שובי גם יגאל סמטוי! איתי המלך! מה יש לך ביד? בייבלייד? כן. מה? האם זה הגייסט פאפניר? כן. Oh my god! איתי, מה הבא אומר תמיד? הבטחות צריך? לקיים. נכון. חברים, אמרתי שאני הולך לעשות הגרלה על הבלייד הזה, ואני הולך לעשות הגרלה על הבלייד הזה. כי אמרתי והבטחתי וכי אני אוהב אתכם וכי מגיע לכם. את האמת, תכננתי לעשות הגרלת בליידים ב-30,000, אבל אנחנו עוד לא שם, אוקיי? ואני גם לא מצפה שנגיע עכשיו ל-30,000, זה ייקח קצת זמן, אבל אתם כן צריכים טיפונת לעבוד. אז, הרעיון הוא מאוד פשוט, להשתתף בהגרלה מאוד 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 קל, אוקיי? כל מה שצריך לעשות חברים, זה שני דברים. א', להיות רשום לערוץ, וב', להשאיר... תגובות בסרטון. תגובה בסרטון. אחת, אתם רוצים להשאיר יותר? אפשר, אבל זה לא יעזור לכם בהגרלה, כי הגרלה לוקחת פר משתמש. אם יש לכם כמה חשבונות, לבריאות. אבל אתם חייבים להיות רשומים. מי שלא רשום, מן הסתם, לא יכול להשתתף, ואם הוא זוכה בהגרלה, אז מן הסתם אני מחליף לבאבתו. הבלייד מדהים, אתם יודעים את זה, בלייד יקר, מאוד קשה להשגה. והתנאי של הגרלה הוא כזה, אנחנו מתחילים היום ברגע זה, והגרלה תסתיים כשנגיע ל... 29,300 רשומים, שזה כלום, אפשר להשיג את זה ביומיים שלושה עם טיפה מאמץ מה שנקרא, והבלייד הזה יוצא לדרך חברים, הוא יכול להיות שלכם. אז כמו שאמרתי, להירשם, להשאיר תגובה בסרטון הזה, וברגע שנגיע ל-29,300, לא ל-30,000, אני לא מצפה להיות לא הגיונים ואני לא רוצה שהגרלה הזאת תימשך יותר משבוע, אז... מיד נעשה את הרגלה, נודיע לזכם מאושר ונשלח לו את הבלייד המדהים הזה, הגייסט פאפניר. הבנתם הכל? להירשם, תגובה, 29,300. זה הכל, נכון? מי רוצה בלייד? מי? מי? אני. אה, יש לי כבר. אז חברים, המון המון בהצלחה! ביי ביי!